ואני רוצה להזכיר כמה מבני הדורות הקודמים שנקטו בגישה הפרקטית הזאת של נחיה יחד, לא מתוך אהבה ולא חייבים אהבה, אבל מתוך אינטרס משותף. במחנה היהודי כמובן אבי הגישה הזאת הוא בנימין זאב הרצל בספרו אלטנוילנד, כשהוא מתאר שם את המיעוט הערבי במדינת היהודים כמיעוט שמתוך אינטרס חי בשלום עם היהודים, מכיוון שהוא נהנה מהפירות של ההצלחה של מדינת היהודים. הרצל אפילו מתאר שם את הגיבור הערבי שלו, שכחתי עכשיו את שמו, אני מתנצלת, אני מזמן לא קראתי את אלטנוילנד, הייתי צריכה, מתאר אותו כאדם שנשוי לשתי נשים, והוא אומר הנה טוב לי במדינת היהודים, אני נשוי לשתי נשים והיהודים מכבדים את זכותי ואת מנהגי אבותיי להיות נשוי לשתי נשים. כלומר הרצל מוכן לוותר על זכויות הנשים למען זכויות הערבים. ומאז הרצל יש קו ברור וארוך של לא רק פוליטיקה אלא גם של הרוב הדומם היהודי שמקבל את הערבים כאזרחים שווי זכויות לפני קום המדינה ואחרי קום המדינה. שוב, עם התנאי הזה של אל תאיימו על קיומנו. אתם לא חייבים להסכים עם הסיפור הציוני, אנחנו לא מצפים מכם שתסכימו, אבל לא ניתן לכם לאיים על קיומנו כמדינת העם היהודי, זה לא. בצד הערבי אני רוצה להזכיר בדורות הקודמים, עוד לפני קום המדינה, את משפחת נששיבי למשל, בירושלים, שדגלה בדו-קיום עם היהודים, היא די התעיידה. את משפחת זועבי מנצרת. היום מנסה חברת הכנסת חנין זועבי למחוק את החרפה, את מה שהיא בוודאי רואה כחרפה, את הפרק הזה בהיסטוריה המשפחתית. אבל זו לא הייתה חרפה. קראו להם משטאפים בזלזול. אמרו שהם בוגדים בעניין הערבי, בעניין המוסלמי, אבל זאת הייתה איזושהי פרקטיות ומעשיות שאין לה תחליף בעולם הזה. מי שרוצה לחנך את ילדיו, לגדל אותם, לראות אותם גדלים, אבות ואימהות שלא רוצים לקבור את ילדיהם, אלא להפך, לראות בנים ובני בנים, צריכים לנקוט בקו הפרקטי הזה. אנחנו היהודים באנו לכאן כדי להישאר, אנחנו לא הולכים לשום מקום, גם הערבים לא הולכים לשום מקום, אז כדאי ללמוד לחיות ביחד. פרופסור סמוכה הגדיר את הגישה הזאת כגישת הרוב הדומם, לטענתו הרוב הדומם של יהודים ושל ערבים כאן במדינת ישראל הם אנשים מתונים, גם אם התלהמו כלפי חוץ, בסופו של דבר מבינים שעדיף לחיות ביחד, להיות תלויים זה בזה ולא זה ליד זה. הרוב הדומם, המתון, מוצג היום ברחוב הערבי, בעיניי לפחות, על ידי שניים. אלי סלם, ראש עיריית נצרת, ולוסי הריש, העיתונאית. אגב, אני הסתכלתי קודם בוויקיפדיה בתולדות חייה של לוסי הריש, ואני מבינה שכילדה משפחתה חוותה פיגוע של מחבלים. ואולי מכאן הכעס הגדול שלה על כל מי שמפעיל אלימות וחושב שבאלימות הוא ישיג משהו וינצח. לוסי הריש אמרה מפורשות, ההנהגה הערבית מלבה את האש ומועלת בתפקידה להנהיג את הערבים. היא אמרה מפורשות, הרוב הדומם רוצה לחיות בשלום. הוא לא מעוניין להתווכח ולהקיס דם על הנרטיב ההיסטורי שבו אנחנו אף פעם לא נקבל זה את זה. אבל הוא רוצה לחיות בשלום. והיא שמה את האצבע על תופעה כואבת מאוד והיא על הקיצוניות של המנהיגות הערבית לעומת הרוב הדומם. וכאן יש הבדל בין יהודים לערבים. בעוד שאצל היהודים בסופו של דבר המנהיגים מתונים, לפעמים אפילו יותר מתונים מהעם, אצל הערבים בדרך כלל ההנהגה הרבה יותר קיצונית מהרוב הדומם. ועכשיו הפתעה, מי תקף את לוסי הריש? כשהיא אמרה את מה שהיא אמרה בצוק איתן. יהודים, חבריה האינטלקטואלים מן השמאל, כינו אותה משטאפית. אמרו שהיא אומרת את הדברים כדי להמשיך להופיע בערוץ 2. אמרו שמשהו השתבש לה בשכל.
היא חנפנית. היא שמייצגת את הרוב הדומם והגדול, מוגדרת כמשטפית, כבוגדת בעם הפלסטיני. ולכן, זה מה שאמרו חברי היהודים, אני קראתי את הדברים. לפי הסקר של סמי. אני קושרת את הדברים אל הסקר של סמי. רוב, לא הייתה שאלה על לוסי הריש, אבל רוב היהודים, רוב הערבים, הביעו אי אמון בהנהגה שלהם. עכשיו, זה לא חריג, רוב היהודים מביעים אי אמון בהנהגה שלהם. אנחנו בתור ישראלים לא כל כך אוהבים את המנהיגים שלנו, זה ידוע. ולא סומכים עליהם, אנחנו רק בוחרים בהם, בשביל אחר כך לקטר עליהם. אבל בפירוש רוב הערבים, אני שמעתי, רוב הערבים הביעו אי אמון ואמרו שההנהגה שלהם לא עושה את הדברים הנכונים. היא עוסקת, היא מבעירה את השטח במקום להרגיע אותו, היא עוסקת בבעיות שמעבר לגדר במקום להתעסק בבעיות האמיתיות. אני מצטטת את הדברים מהסקר של סמי, תבואו אליו בטענות. אם כן, העצה הראשונה ליהודים, מה צריכים לעשות היהודים? תפסיקו להציס. תפסיקו להיות צדיקים יותר מן האפיפיור. ואנחנו קיבלנו כאן דוגמה בפאנל בבוקר על הצדיקים יותר מהאפיפיור. כשרוב הערבים אומרים, טוב לנו במדינת היהודים, לא כי היא מושלמת, אבל מפני שהיא יחסית, היא לא רעה. אל תבואו לספר להם שהם בוגדים, אל תבואו לספר להם כמה באמת רע להם, הם רק לא יודעים שרע להם. אל תלכו שולל ותפסיקו להיות צדיקים. אל תהיו פלסטינים יותר מהפלסטינים. אם הרוב הדומם אומר, אנחנו רוצים לחיות עם היהודים בשלום, זה האינטרס שלנו, הניחו לו לחיות בשלום. אל תהיו אידיוטים שימושיים, כמו שלנין קרא לקבוצה של אינטלקטואלים במערב אירופה, אידיוטים שימושיים. הם נהנו מהחיים במערב אירופה והטיפו לבולשביזם. ולנין אמר, הם אידיוטים, אבל אנחנו נשתמש בהם. יש בישראל, יש בקרב היהודים בישראל קבוצה של אידיוטים שימושיים, ראינו דוגמה היום, אני מניחה שאנחנו עוד נראה כאן דוגמאות כאלה וגם במקומות אחרים, אל תלכו אחריהם שולל. העצה השנייה לרוב היהודי, תקשיבו לרוב הדומם של הערבים, אל תקשיבו למנהיגים קיצוניים. הם תמיד הובילו את העם שלהם למפלה. תקשיבו לרוב הדומם. עצה לממסד, במקום שיש נכונות לשיתוף פעולה, שתפו פעולה. שוב, אם תקשיבו לצעקות של המעטים, תסתגרו, תתרחקו, תגידו הם כולם שונאים אותנו ולא תשתפו פעולה. ואני אומרת, תקשיבו לקולות הדוממים האלה שמחפשים שיתוף פעולה עם היהודים ותאמצו אותם אל חיקם. שוב, לא בגלל איזו אהבה גדולה. אבל בגלל אינטרס ורצון לדו-קיום. שתפו פעולה עם כל מי שמוכן לשתף איתכם פעולה, בקידום ההשכלה, במניעת הפשיעה, בהסדרת ענייני הקרקעות, ובעיקר, בעיקר, בעיקר בחינוך הילדים. כל ילד שמתחנך, שמקבל השכלה, הוא ברכה למדינת ישראל. הוא ברכה לרוב, והוא ברכה כמובן גם לעצמו ולקהילה שלו. לסיכום אני אומר כך, שהיחס של כבדהו וחשדהו לא ייעלם. לא מצד הערבים את היהודים ולא מצד היהודים את הערבים. זה יישאר ויישאר כנראה לדורות. אין סיכוי שייעלם. אבל הדינמיקה החיובית של החיים בצוותא זקוקה לעידוד ממסדי, זקוקה לעידוד מוסדי, זקוקה לאנשים פרגמטיים ומעשיים משני הצדדים, ואני מאוד מאוד מקווה שימצאו כאלה גם בדורות הבאים. והערה האחרונה שלי בשלב הזה, אנשים כמוני קיוו בעבר שהערבים בישראל יהיו גשר לשלום עם העולם הערבי, וגשר לא במובן שדורכים עליו, אלא גשר במובן שבונה את היכולת לעבור אל הצד השני. זה לא קרה. אולי, אולי דווקא בזכות הגישה הפרגמטית הזאת, זה עוד יקרה. תודה. תעלה, תקחי את המיקרופון הזה פה. וזהו, אני מקווה, מור קצת העריכה, אבל זה בסדר, באת מוכנה, עשית שיעורי בית. הגדרת את עצמך מראש כמיעוט, כן, אני בסדר. קודם כל המיעוט של זכויות.
ואני כאן מיעוט ומיעוט כפול, אז יש לי זכויות. ב', אגב, דווקא לא באתי מוכנה, לא הבאתי משהו כתוב מהבית, ישבתי והקשבתי לסמי ולכל הדוברים, ועל סמך זה בניתי את מה שיש לי לומר. אחלה. אז עכשיו אנחנו עוברים לטליה. כשהשאלה ששאלתי בהתחלה נשארת, אני מבקש את זווית הראייה של היהודים לא לנתח את הערבים כל כך, אלא מה היהודים צריכים לעשות פה בארץ הזאת ביחס למרקם היחסים בין יהודים וערבים ובחיבור למה שראינו כאן במדד. טוב, שלום לכם, תודה רבה. אני אנסה להתייחס לשאלה הזאת בצורה צרה. נדמה לי שהיא נשאלה כשאלה צרה. היא לא מתייחסת למעשים הדדיים בין יהודים לערבים. היא מתייחסת לרוב היהודי ולשאלה מה הרוב היהודי יכול לעשות. בהקשר הזה אני הייתי מבחינה בין הרמה הממסדית לרמה של החברה האזרחית. אני חושבת שבכל רמה יש מה לעשות. יש קשר בין הרמה הממסדית לרמה של החברה האזרחית שהיא וולונטרית. ככל שהיחס שמפגין הממסד כלפי הציבור הערבי הוא יחס יותר עוין, פחות משלב, יותר מרחיק, יותר מבדל, הדבר הזה משליך גם על החברה האזרחית ומשפיע עליה מבחינת הנכונות שלה לקבל באופן וולונטרי את החברה הערבית פלסטינית ולשתף את הפעולה. זה דבר שכדאי להיות מודע לו, והוא דבר להשקפתי האישית מאוד לא טוב. זאת אומרת, אני הייתי מאוד רוצה לראות שהממסד עושה הרבה יותר כדי לשלב את הציבור הערבי באמת בחיים האזרחיים בתוך ישראל. הדבר הזה הוא מתחייב מתוך הגדרת המדינה כמדינה דמוקרטית, הוא אינטרס של, לפי דעתי, של כל אזרח ישראלי, לא משנה מהו, שהמדינה הזאת תהיה דמוקרטית, כי מדינה דמוקרטית היא מדינה שמגינה על זכויות האדם הבסיסיות של כל אחד, היא מגינה על זכויות המיעוט, היא מגינה על מערכת משפט עצמאית שאמורה להגן על הזכויות היסודיות של כל אזרח, וכמו שאני זקוקה להגנה הזאת, גם החברה הערבית זקוקה להגנה הזאת וביתר שאת. אז אני מאוד הייתי רוצה שהממסד ינקוט בפעולות שהן פעולות שוויוניות כדי ליישם את עקרונות השוויון הנגזרים מתוך משטר דמוקרטי. עכשיו אפשר לתת לזה הרבה פרשנויות, מה הוא יכול לעשות? הוא יכול לעשות המון. יש עניין של שפה ערבית, יש לה מעמד, אנשים שמקובל על יתר החברה שזו שפה רשמית, שזו שפה שראוי להשתמש בה, שזו שפה שראוי להכיר אותה, היא יוצרת גם גשר לאוכלוסייה שמדברת. יש הרבה עניינים אחרים, יש ענייני קרקעות שאני לא רוצה להיכנס אליהם כאן, אבל זו סוגיה מורכבת ביותר, מעטים בה, אפילו בציבור המשפטנים בישראל מכירים אותה לעומק, זה דבר שהיה מחייב טיפול, שורש רציני שלהשקפתי ניתן לעשות אותו, צריך לשלב את האוכלוסייה הערבית בחיי הכלכלה הישראלית,